שלום כולם, שלומכם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 לינואר 2016. יום מעניין יש לנו בשמיים היום, קודם כל הירח עדיין בדגים, הוא צמוד לחירון, יום שבו כולנו מאוד מאוד רגישים ומאוד in touch בפנים עם הנקודות היותר רגישות, כואבות, זקוקות לטיפוח, הגנה וחיזוק שלנו. אז אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לזה בהתנהגות שלנו היום עם עצמנו ועם אחרים, ולהבין שכל סרטון חצי מרגש ביוטיוב יכול לגרום לנו לדמוע, זה לא דבר רע בהכרח. מה שכן, היום הזה הופך להיות יותר ויותר עוצמתי, הוא יום מאוד חשוב מבחינת תקשורתית, מבחינת המחשבות שלנו, מבחינת כל הכיוונונים שאנחנו מוציאים החוצה. היום בערך בשעה 18:00, שזה פחות או יותר שעה 11:00 אם אתם בחוף המזרחי, הירח עושה אספקט של 60, סליחה, הירח מתיישב על הדרקונים מול יופיטר ב-60 למרקורי ולשמש, ומרקורי והשמש נמצאים היום בצמידות מדויקת, מה שנקרא בשפה של האסטרולוגיה העתיקה קסימי. מה זה בעצם אומר? אנחנו יודעים שמרקורי בנסיגה, אנחנו יודעים שכל מיני דברים מבחינת תקשורת קצת השתבשו לנו בשבוע וחצי האחרונים, ואומרים שמרקורי או כשכל כוכב אחר קרוב מדי לשמש, בעצם השמש שורפת את האיכות של אותו כוכב. אבל כשהם מגיעים לצמידות מוחלטת והכוכב נמצא בלוב ליבה של השמש, הוא מקבל מכוחה, מאורה ומעוצמתה, וזה יום חזק עבור אותו כוכב, שבמקרה הזה שלנו הוא כוכב התקשורת והמסחר, הרעיונות והמחשבות, מרקורי. אז כל האספקטים האלה של מחשבות, מילים, מסחר, תקשורת שלנו עם הסביבה, מאוד חשובים היום. אנחנו יכולים באמת להשתמש באנרגיה הזאת בשביל לתת פוש קדימה. אנחנו רק צריכים לזכור שאנחנו מאוד רגישים היום, ואסור לנו לפעול בדרמטיות יתר לגבי דברים שקורים לנו בחיים. הם כולם באספקט מאוד יפה, השמש ומרקורי אל הדרקונים, בסך הכל יום שיכול להביא אופטימיות והרבה מאוד אנרגיה חיובית. מקווה שכך הוא יהיה בשבילכם, בשבילי, בשביל כולנו. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר. להתראות.